פה השירות קשה. אנחנו חולים כשהגוף כבר חלש, אנחנו צריכים את הבחירה, לא להתמודד עם סבל וכאב חזק, אלא לסיים בקרבות שלווה. יש אנשים חכמים שחושבים שהם יחליטו איך נסיים את החיים, הם מסכימים רק להפסיק את הטיפולים, אבל דבר כזה לא יפסיק את הכאבים. אז למרות שאנחנו יהודים, ולמרות שהחיים קדושים, עדיין יש לנו חולים שכבוד למות רוצים. צריך לעשות את זה מאוד בזהירות, כדי שלא כל אחד שרוצה פתאום ימות, אבל צריך לכבד את המשפחה וחברים, והכי חשוב את הסובלים והחולים. יש אנשים חכמים שחושבים שאנשים צריכים לסבול בגלל קדושת החיים, הם מסכימים רק להפסיק את הטיפולים, אבל דבר כזה לא יפסיק את הכאבים. אז למרות שאנחנו יהודים, ולמרות שהחיים קדושים, עדיין יש לנו חולים שבכבוד הם למות רוצים. יאללה נותן לי את זה. אז תעזרו לנו לעזור לסובלים, ותחשבו על זה כמה פעמים. האם גם אתם הייתם רוצים שלא ייתנו לכם למות גם כשאתם ממש סובלים? יש הרבה מאוד חולים סופניים שלא מסיימים בכבוד את החיים, שלא מתים בנחת אלא בכאבים. אז בואו ניתן לוועדה של הרופאים, אנשי צוות מנוסים וגם שופטים, להחליט באיזה דרך לטפל בחולים, ואם צריך גם לתת את הזריקה שמסיים את החיים.